אז היום אני הולך לבקר את 3 הפרקים הראשונים של Invincible, להגיד מה כן אהבתי, מה לא אהבתי בעונה הרביעית. אני אתחיל מהפרק הראשון, כי הפרק הראשון הוא כזה נחמד כזה, פילר, לא קורה בו יותר מדי, אותם דינמיקות של דמויות, אין באמת עלילה שמקדמת אותנו לשום מקום, זה פשוט כמו פרק השבוע שנלחמים בנבל סוג זין, ולאף אחד לא אכפת ממנו באמת, והוא לא איזה נבל כזה איכותי ומגניב וראוי להערצה. אז כן, היה לנו את זה, וזה היה נורא נחמד, זה היה כזה thumbs up, וזהו, נגמר הפרק, פחות או יותר. כאילו ראינו מה קורה עם מרק אחרי סיום הפרקים הקודמים בעונה 3, וזהו, זה הכל. כן, אני אציין שאני נורא אוהב את הדינמיקה של מרק ואיב, מרק ואוליבר, ואת כל המשפוחה. זה אני נורא מתחבר ונורא אוהב. מעבר לזה, כל השאר לא באמת מעניין אותי. כן, חזרנו לנבל הדרקון הזה, שזה קורה בפרק 3 בעצם. אני עכשיו לא זוכר, אני ראיתי את הפרק הזה ליטרלי לפני איזה כמה שעות, ואני לא זוכר מי הנבל של הפרק הראשון. זה היה דברים עבודים האלה, לא? כן, נראה לי שזה היה דבר הוורוד הזה. קיצור, לא כזה מעניין, נבלים שחוזרים על עצמם, גם הקטע עם הדרקון, זה היה לנו בעונה ראשונה? אפילו לא זוכר מתי זה היה, אבל זה היה. גם זה וגם הוורוד הזה היה, אני בטוח שהם היו כבר. קיצור, הם חזרו, לא מעניינים. גם פרק 3 אותו דבר, כאילו, זהו, סיכמנו את פרק 1 ו3. עכשיו, מה שמעניין, מה שטוב בעונה הזאת, זה הפרק השני. הפרק השני עם אומנימן ואלן החייזר, שזה הדואו האהוב עליי. והעלילה הראשית זה בעצם זה שהוא לוקח את Invincible, וזה עדיין לא קרה. אבל זה יקרה מתי שהוא אמור לקחת את Invincible ולבוא ולהרוג את כל הווילטרומייטים. Let's go! Let's go! אבל זה לא קרה בפרק 3. בפרק 3 החליטו פשוט להביא לנו פילר. תודה, אמזון. תודה. ועכשיו אנחנו אמורים לחכות לעוד שבוע. חוץ מזה, היה נורא נחמד, היה פלואו מגניב, היה מעניין, בוא נגיד את זה ככה. זה לא היה משעמם כמו ההתחלה של עונה 3. תמיד יש את ההתחלה הפרווה, לא תמיד, כן? יש סדרות שמצליחות לצאת מהאזור הזה, אבל יש התחלה פרווה, ועם הזמן הן תופסות תאוצה ותאוצה, ובסוף מביאות לנו ב3 פרקים האחרונים בנגר. אני נורא מצפה גם לראות יותר מהנבל החדש שלנו. אם אתם רוצים לראות עוד פרקים, תנו לייק סאב, וניפגש